משוואה ממעלה שנייה היא משוואה שה-x מופיע כ-x בריבוע, שהנעלם מופיע כ-x בריבוע. נזכור, x בריבוע זה פשוט x כפול x. אפשר להמציא הרבה משוואות עם מעלה שנייה. x בריבוע ועוד 3x שווה ל-4. 3x בריבוע פחות x ועוד 9 שווה ל-0. אני יכול לעמוד ולהמציא המון משוואות עם מעלה שנייה. למשל, x בריבוע פחות 2x שווה ל-4. או 3x בריבוע ועוד x פחות 9 שווה ל-0. ואפשר להמשיך הלאה והלאה, יש אינסוף משוואות עם מעלה שנייה. בואו נלמד איך אנחנו פותרים משוואה עם מעלה שנייה. כל משוואה ריבועית ניתן לסדר בצורה הבאה: ax בריבוע פלוס bx פלוס c שווה ל-0. כאשר a זה המקדם של x בריבוע, b זה המקדם של המשתנה x, וc זה המספר החופשי. A, B ו-C הם בעצם מקדמים שאנחנו חופשיים לבחור כרצוננו. זאת אומרת, נוכל לבחור A שווה למינוס 1, B שווה ל-2 ו-C שווה ל-4. כך נקבל את המשוואה הריבועית הבאה, מינוס X בריבוע פלוס פעמיים X פלוס 4. לפתרון של המשוואה הריבועית A, X בריבוע פלוס BX פלוס C שווה ל-0, אנחנו משתמשים בנוסחה. הנוסחה שלנו היא x1,2 שווה למינוס b פלוס מינוס שורש b בריבוע מינוס 4 ac לחלק לפעמיים a. ניתן לראות כי למשוואה ax בריבוע פלוס bx פלוס c יש שני פתרונות אפשריים, x1, x2. בואו נסתכל על מספר דוגמאות כדי להמחיש את השימוש בנוסחה למשוואה הריבועית. ראינו כי למשוואה הריבועית יכולים להיות שני פתרונות שונים, או פתרון אחד, או משוואה ריבועית ללא פתרון. עד כאן הכרנו משוואות ריבועיות שבהן המקדמים A, B ו-C שונים מ-0. בואו נסתכל על משוואה שבה המקדם C שווה ל-0. שוב, אין בעיה להשתמש בנוסחה הרגילה של המשוואה הריבועית בשביל לפתור משוואה מהסוג הזה, אבל אנחנו יכולים להסכים כי שימוש בהוצאת גורם משותף הרבה יותר נוח. עכשיו נסתכל על משוואות ריבועיות שבהן ה-B שווה ל-0. למשל, x בריבוע פחות 9 שווה ל-0. x בריבוע שווה למשהו, לכן x שווה לפלוס מינוס שורש המשהו.